אתה יודע? פעם לא הייתי רואה אותן. היום? סך הכל עושה את התפקיד שלך. תפקיד. את מנהלת את המכון ליווי הכי יוקרתי כאן בבורסה. אז תסתכל לי בעיניים ותגיד. מה את רוצה שאני אגיד? אני רוצה שתגיד לי שאני... זונה. תמשיך. בת זונה. תמשיך. תגידי, לא משעמם אותך המשחק הדבילי הזה? תן לי לחשוב על זה רגע. לא. Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall, the state, and across the nation. And it's a sin, the guns, the fake, the fraud, they're messing with me. Come on, come on, come on, let's get it out. Move to the music, play like fucking music. Move it to the music, yeah. Move to my music, play like fucking music. Live through my music, yeah. Now get the guns, the drugs from my generation. I'll take the fall, the saints, and across the nation. Yeah, it's a sex, the gods, the fakes, the fraud, the messing with אבילה, מה העניינים? זה מחוייך אתה. שוב הגיע נעול. אני רק טיפה בלחץ, אני מתרגשת. אבל אתה תמיד בלחץ. אבי, אתה בבית זונות הכי טוב באזור. אבי, אתה תמיד בלחץ. לא. עוד פעם אתה תופס את השפתיים. לא, רגע. תקפוץ. תקפוץ. על רגל אחת, אבי. קדימה, תקפוץ. עוד. עוד. יאללה, אבי, אני רוצה להשתגע. אבי, על הרגל השנייה. אבי, בוא תרקוד איתי. אתה יכול לרקוד איתי? אולי מספיק כבר. תפסיקו, מה הוא עשה לכם? אולי תחזרי אחורה. כן? ומהר. השאלה הכי חשובה היא, מה קורה לך בגוף? אני אמרתי שאני רק טיפה מתרגש. זה לא מסתנכרן, אתה לא נראה מתרגש, אתה נראה קצת מוזר. מוזר, אבי. אני לא מוזר, די. אז למה אתה לא משוחרר? מה הבעיה? תספר, בוא אבי. נתקדם, נעבור. תספר, אבי. תספר. קח שלוק, תשתחרר. זה עושה לי טוב. קח שלוק. יש לי אספרגר, בסדר? יש לי איזה בעיה, יש לי את הבעיה הזאת של האספרגר, ורציתם סיפור. הנה סיפור, בסדר? אני רוצה את ולריה. תוכל לבחור את כל מי שתרצה. באמת. אבל חוץ מוולריה. אני רוצה רק אותה. יש לך שעה בגן עדן. למה עשית את זה? למה קפצת? בשבילך. זה מרוב אהבה. מה בשבילי? אתה נהנה שמשפילים אותך? לא נהנה, אבל לא הייתה לי ברירה. חצי שנה. שאני מחכה שתקני את החופש שלך. הייתה מישהי שרצתה את החופש שלה. היא לא הסכימה לשכב עם אף אחד. הבית שלי, אני פה בשבילך. הם שרפו לה את הפנים. לוולריה אין חופש. לוולריה אין חיים. לוולריה יש כוס שמשכיח לכמה רגעים את הנשים המשעממות שמחכות להם בבית. לא אכפת לי למות. למה את אומרת לי את המשפטים האלו? אני רוצה למות יפה. כמו שאני. את אוהבת אותי? מה אתה חושב? יש מדרגות אחוריות. נצא מהחלון. נשארה לנו רק עוד חצי שעה. ראית הרבה סרטים. אני מרחמת עליך. מלחמת עליי. אתה רוצה ילדים? אתה רוצה בית? אתה חולם על אישה שתחכה לך בחלום? זונה, אהובי. אני שריטחת ענקית. את האישה
שאני הכי אוהב בעולם. אימא לילדים שלי. כל החיים שלי, אני אחבק אותך, עם תחבושת, שהסריטה תיעלם. משורר האהוב שלי. אז זה בא. קצת שקט בחדר של ולריה. אתה לא חושב? את רוצה שאני אבדוק? אני הולך להביא את הרכב. תביא את הרכב. אני מסכימה. יהיו לנו ילדים? אני רוצה למות יפה. כמו שאני. לא, תישאר איתי, בבקשה, תישאר איתי, ילדים, ילדים, תביא ילדים, תישאר איתי, בבקשה.